סביב ג'נין, ג'נין היה בהיבט של לשון הרע, על ציבור. לא היה בהיבט, זאת אומרת, היה סרט, היו טענות קשות כלפיו, בהיבט שהוא מוציא את דיבתם של חיילי צה"ל, ובגלל מגבלות בתוך חוק איסור לשון הרע, מכיוון שלא דיברו על חייל ספציפי למשל, אלא על ציבור חיילים, אז היועץ המשפטי לממשלה צריך להפעיל את סמכותו כדי לאפשר הליכים משפטיים כשהלשון הרע הוא על ציבור, אוקיי? והדיון היה סביב הדבר הזה, האם היועץ המשפטי צריך להפעיל את סמכותו כדי להעמיד לדין את יוצר הסרט, כדי למצות את הטענה שהוא הוציא את דיבתם של חיילי צהל רעה. והדיון המשפטי התמקד בדבר הזה, באו קבוצה של חיילים, אמרו ליועץ המשפטי, בזה שאתה לא נוקט בהליכים פליליים, לא הליכים אזרחיים, בהליכים פליליים נגד יוצר הסרט, אתה חורג מתחום הסבירות של הסמכויות שלך. אוקיי? זה היה הדיון. אף אחד, בסוף מוחמד בקרי לא עמד לדין, עד כמה שאני... עד כמה שאני זוכר, העתירה נדחתה. אבל הדיבה אישית, לא? אבל שוב, המגבלות בחוק איסור לשון הרע לא מאפשרות תביעה במקרה של דיבה על ציבור, אלא אם כן הציבור מאוד מוגדר ומאופיין, והאדם הפרטי מזוהה כל כך עם הציבור, עד כדי שיש קורולציה כמעט... אני מזכיר לך שהיו פרסומות למשל של סוכני ביטוח שחשבו שהם מוציאים דיבתם וסוכני הביטוח, איגוד סוכני הביטוח רצו לטבוע. ואפילו היו שירים של זמרים מפורסמים על עיתונאים, כן? על מה אתה חושב בלילה, עיתונאי קטן שלי, שהעלו אצל כל מיני עיתונאים את הרעיון לטבוע את אותו זמר בתביעת דיבה. המסלולים האלה הם... כמעט אף פעם לא ישימים. אם יש למשל הוצאת דיבה על קבוצה מאוד מוגדרת של נניח מתפללים בבית כנסת מסוים שכולם מכירים אותם ויודעים לזהות אותם, או של שבט מסוים בצופים, או אני סתם נותן דוגמאות, שרמת הזיהוי בין אותה חבורה פרסונלית לבין הקבוצה עצמה היא מוחלטת, אז קבע בית המשפט שניתן להגיש תביעת דיבה. חוק איסור לשון הרע מאפשר סט של הגנות בשים לב לכל מיני מצבים שמאפשרות הגנה מטענות של לשון הרע במצבים כאלה. למשל, אחת מההגנות זה הגנת אמת דיברתי שמורכבת משני מרכיבים. הביטוי הוא אמיתי בעיקרו, זאת אומרת, אם אני אומר עלייך שדרסת מישהו במכונית אדומה, ובסוף מסתבר שדרסת אותו במכונית כחולה, עדיין אני אזכה להגנה, כי הצבע של המכונית הוא משני יותר לעניין של אירוע הדריסה, והחלק השני שההגנה הזאת מחייבת זה את העניין הציבורי. זאת אומרת, גם אם את אומרת משהו והוא אמיתי לגמרי, אבל אין בו עניין ציבורי, את לא תזכי בהגנה. ומה זה עניין ציבורי? זה דברים שנבחנו בפסיקה. זה סוג אחד של הגנה. סוג אחר של הגנה היא מה שנקרא הגנות תום הלב או הבעת הדעה. הרבה פעמים אנחנו מביאים ביקורת על מישהו, אפילו אם זה ביקורת טלוויזיה בעיתון, או ביקורת על תפקוד של מישהו בחיים הציבוריים, או אפילו תפקוד שלו בתור יושב ראש ועד השכונה, או בעדות שלו בבית משפט, ההתרשמות שלנו, הבלתי אמצעית כלפיו, גם אז אנחנו נוכל לזכות בהגנה, בתנאי שהדבר הזה נעשה בתום לב, ותום לב זה מושג משפטי שלא נרחיב עליו, אבל שהביטוי הוא לא מעל הנדרש למשל,
ושאת באמת האמנת למה שכתבת, כשכתבת את זה, ועוד כל מיני דברים. יש חזקה שם שאפשר להפוך. ולפעמים יש מקומות שבהם אפשר להגיד משהו מאוד קיצוני, כן? כמו לומר על מישהו שהוא גנב ושקרן, כן? אין בזה שום דבר אמיתי, ואין בזה שום עניין של תום לב, אבל הדברים למשל נאמרו במסגרת דיון משפטי שבו עורך דין חוקר מישהו על דוכן העדים. אי אפשר יהיה לתבוע אותו, מכיוון שעל סיטואציות מסוימות, כמו דיונים בכנסת, ועדות חקירה, דוח של מבקר המדינה, כשמישהו מנהל הליך משפטי ורוצה להוכיח את הטענות שלו, ואולי בסוף הוא לא יצליח, אנחנו לא רוצים לדכא את עצם התהליך של הביטוי, ואז אנחנו מוכנים לתת הגנה יותר חזקה, לפעמים אפילו מוחלטת, על דברים שאנחנו מבינים בסוף שהם לא אמיתיים, שאולי הם קיצוניים מאוד, כן? אבל האינטרס החברתי, כן? שלנו כחברה, מחייב את מתן ההגנה הזאת, כי התוצאה של אי מתן ההגנה הזאת יכולה להיות גרועה יותר. זאת אומרת, יש מקומות או סיטואציות או מסמכים למשל, שאנחנו מרשים לעצמנו להתבטא בהם הרבה יותר בחופשיות, כי הביטוי החופשי הזה הוא כשלעצמו חשוב חברתית. אם החוק מתייחס לאיכות ורמת השיח, כשאומרים כל הפוליטיקאים מושחתים, הפוליטיקאים לא יכולו לדבור אותי, למרות שאני פוליטיקאי להגיד, או הוא או היא, והוא לא מושחת, ושניים, ראש הממשלה שאומר, הערבים רוצים להשמיד אותנו. אם החוק, עכשיו, זה נכנס בתוך חופש הביטוי, אבל כמו שאמיר אמר, יכול להציס, להגיד כל הפוליטיקאים מושחתים, יכול להציס ציבור נגד פוליטיקאים, וכשראש הממשלה אומר, כל הערבים רוצים לקום ולהשמיד אותנו, זה יכול להקים חתך באוכלוסייה נגד הציבור הערבי. אם החוק... או נגד ראש הממשלה, או... כן? אז לשם עוד לא הספקנו להגיע, אבל אחד מהדברים שאנחנו מסתכלים עליהם, כשאנחנו מסתכלים על האיזונים מול חופש ביטוי, זה גם הנושא של הסתה, ויש במדינת ישראל מגוון של עבירות הסתה או מניעה על רקע חברתי, גם למשל בנושא של פגיעה ברגשות דת, כן? וגם בהיבטים אחרים של סכסוך בין חלקים שונה, ויש גם את הנושא של המרדה, היכולת של ביטוי להביא לערעור יסודות השלטון ולגרום לזה שיהיו פעולות לא לגיטימיות של אזרחים כלפי השלטון או סממנים של השלטון. כן? של פוליטיקאים כלפי אזרחים. אז זה כבר הסתה. עכשיו אנחנו גם רוצים מנגד, בעיקר בזירה הפוליטית, לאפשר חופש ביטוי כמה שיותר רחב, ולכן אנחנו גם נותנים לפוליטיקאים הגנות על הביטוי שלהם, שהם מנצלים אותו היטב מכוח חוק חסינות חברי הכנסת, זכויותיהם וחובותיהם. למשל, ואז אתה שומע פוליטיקאים לפעמים עוברים על צווי איסור פרסום מעל דוכן הכנסת, בידיעה שכמעט אי אפשר יהיה לעשות להם כלום, או מוסרים מידע לפעמים מוטה, מעוות, חלקי, כדי לשרת אג'נדה פוליטית, או סתם מלהיטים את השיח בצורה מפלגת, כן? בשם אותו חופש ביטוי ודעה, או היכולת שלהם להביא בפני הציבור מידע. מתייחס, אבל הוא מתייחס בעבירות ההסתה והמרדה בהחלט, ואתם יכולים לראות שהמטוטלת הזאת כל הזמן זזה. למשל, אם תבחנו מה קרה אחרי רצח רבין, מבחינת הרשאות או סובלנות של בתי המשפט ל... עבירות או לביטויים מהסוג הזה, תגלו שברגע שהלכידות החברתית או המרקם החברתי נעשה יותר רגיש, הסובלנות לגבי ביטויים שהם יותר קיצוניים יורדת, וההרשאות הן הרשאות יותר, נקרא, מחמירות או מהדהדות וכן הלאה. ובמקומות שאפשר להכיל את הביטוי, לספוג אותו, משתדלים כמה שיותר. למה? ופה אני חוזר לנקודת המבחן, והוא רלוונטי גם ליחסי חוץ, כי יחסי חוץ זה גם מסע ומתן לשלום, או היכולת שלנו לקדם תהליכים מדיניים. המבחן שנקבע בפסק דין כל העם, ב-1953, שוודאי אתם מכירים אותו, לא. כן? לא מכירים? כן.
אז כל העם, כל העם, או אני לא יודע, כן, כל העם היה עיתון של המפלגה הקומוניסטית בשנות ה-50, אגב, הייתה לו מקבילה בערבית שעליה בדרך כלל לא מדברים, למרות שהיא גם הייתה חלק מפסק הדין אל איפיחד, שאת שניהם סגרו, דרך אגב, אחד סגרו לתקופה קצרה, נדמה, אחד לשבוע ואת השני לשבועיים, אני אשאיר לכם לנחש את מי סגרו לשבועיים, אבל זה סיפור אחר, כן? המבחן שנקבע על מאמר דעה, שאמר, אדון אבא אבן שנועם באום בתור שגריר ישראל, אם אתה רוצה לשלוח חיילים מישראל לעזור לאמריקאים במלחמה שלהם בקוריאה, תשלח את עצמך להילחם בקוריאה. סמכותו של שר הפנים מכוח פקודת העיתונות, שבוטלה מאז אגב על ידי השר דרי, כן? מ-1933 פריט חקיקה מנדטורי מתקדם, הייתה שבמקרה של חשש לפגיעה בשלום הציבור, גם כן מונח שסתום רחב של מה זה שלום הציבור ומה זה הסדר הציבורי, כן? ואיזה ציבור, כן? אז שר הפנים הרגיש שלדעתו זה מערער, צו סגירה שבוע, צו סגירה שבועיים. בא בית המשפט העליון ואומר ב-1953, לא ב-2017 עם פסקי דין על שרלי אבדו וכל מיני דברים כאלה, אם אתם זוכרים את הפרשה הזאת, אומר ב-53, בלי חוקי יסוד, כבוד האדם וחירותו וכן הלאה, בלי מהפכות חוקתיות, אומר לא, יש את כל מה שדיברנו עליו בדיון הדמוקרטי, ולמה חופש ביטוי הוא קריטי למכונה הדמוקרטית הזאת, אבל אנחנו מכירים גם באיזונים, ועכשיו צריך למצוא את נוסחת האיזון. ונוסחת האיזון להפעלת שיקול הדעת של הפקיד שלוחץ על הכפתור וסוגר עיתון, היא חשש קרוב לוודאי לפגיעה בסדר הציבורי. לא כל פגיעה, כן? לא כל חשש אמורפי, אלא משהו קונקרטי. ועצם קביעת הנוסחה הזאת היא עניין מרסן. כי תחשבו עכשיו עליכם, כשאתם צריכים להפעיל את הנוסחה, ואתם לא בטוחים שזה מגיע לרף של קרוב לוודאי. כבר בזה יש משהו שהוא ממתן. לא תמיד לוחצים על הכפתור, כי אם לוחצים על הכפתור יותר מדי פעמים, אז נפסלים, כן? בית משפט פוסל אותך ואתה נראה לא טוב, ואתה מקבל על הראש מבית משפט, למרות שהיום אני חייב להגיד לכם, יש אסטרטגיה חדשה שנוקטים בה, שדווקא שמים על השולחן של בית משפט סוגיות ברמת עצימות גבוהה וקונטרוורסליות, כן? כדי שבית המשפט יגיד שאי אפשר לעשות את זה, ואז אפשר יהיה להגיד שני דברים. אחד, אני רציתי לעשות את זה, זה בית משפט לא נותן לי, ושתיים, בית משפט אשם. לא שאלה, אני גם בשנה שעברה היה אצלנו עולה עצמם חזר על אותו בגעת של כל העם. כן. וגם מדברים עליו שכאילו זה היה מבחן דמוקרטי בתקופה שלא היה חוק זכויות אדם. אני רק אומרת שזה חסר. זה המבחן גם היום. נכון, אבל זה חסר קונטקסט. כי באותה תקופה, אתה אמרת גם שלא במקרה, נתחת מסגירה לשבועיים. אבל התחד לא הייתה עיתון של ערבים, הייתה עיתון של המפלגה הקומוניסטית היהודית הערבית. זה היה אותו עיתון. מצוין. אני רק מה שרציתי להגיד שלא היה, הייתה תקופת ממשל הצבאי, הערבים בכלל לא היה להם ביטוי, לא רק חופש ביטוי. אז כאילו, אתה מדבר לאזרח, לא אמרתי, נדמה לי שלא אמרתי שהכל היה חוץ מהסגירה של זה, היה טוב. אני רק רוצה להגיד שהשומע של ההרצאה בדרך כלל מבין שכאילו זה היה מצב פחות או יותר דמוקרטי. זה לא היה שכאילו הערבים נהנו, לא היה להם שום זכות חוץ מהעיתון שיצא של המדינה, למבח. אז אני אבהיר שאני לא חושב שמדינת ישראל של 1953 הייתה יותר דמוקרטית ממדינת ישראל של 2019, אלא להפך, אני חושב שהיא הייתה קצת פחות דמוקרטית. זה לא שהגענו, שהצלחנו להשתפר עד אינסוף, ואולי חלק מהדברים אנחנו בירידה, אבל זה לא המצב. אבל הנוסחה הזאת, למה היה חשוב לי להגיד את זה? הנוסחה הזאת, שבית המשפט ייצב, אחרי זה עברה כחוט השני בכל הממשקים האלה וכל הסתירות האלה, אם זה הסתה והמרדה, אז כשהפרקליטות מחליטה להעמיד לדין, היא גם מסתכלת על חשש קרוב לוודאי, אם זה נושא של צנזורה צבאית בפסק דין שניצר, הומצא.
אז אני אומר, הוא... זה אחד הדברים. בסדר, אבל זה, שוב את מדברת על הסמכות של הצנזור לפי תקנות הגנה שעת חירום, שחלקן בוטלו, אבל חלקן עדיין בתוקף ומאפשרות לצנזור, למשל, לסגור עיתון. אבל העובדה שאת אומרת, פרשת חדשות, וחוץ מפרשת חדשות, היו אירועים מזעריים מבחינת כמות המקרים של סגירת עיתון. אגב, רוב העיתונים שסגרו היו עיתונים ערבים, וגם יש משמעות לזה שהעיתונות הערבית היא לא שותפה להסכם העיתונות עם הצנזורה, ושהייתה פה במשך שנים קבוצה של ועדת האורחים, שהייתה מין גוף תאום כזה, שהיום אם מישהו יחשוב על זה שכל המתחרים יושבים סביב שולחן עגול ומתאמים מה הם מפרסמים ומה הם לא מפרסמים, מכל שיקול שהוא, רוב המשתתפים בישיבה כנראה הלכו לבית סוהר על עבירות של הגבלים עסקיים, אז דברים שנראו לנו מובנים מאליהם במנגנון או בשיח הציבורי, היום כבר מותר לשאול לגביהם שאלות. אבל הנוסחה הזאת, נוסחת האיזון שעוברת בכל הנושאים האלה של ביטחון, של יחסי חוץ, של לכידות חברתית או המרקם החברתי בהסתה והמרדה, של יציבות ותקינות הממשל בהיבטים של היכולת של המשרדים הממשלתיים לתפקד כמו שצריך, היא הנוסחה שהובילה. איפה זה חורג מהנוסחה הזאת? כשהאיזון הוא לא לפי מה שנקבע על ידי בית משפט עליון, למשל בצווי איסור פרסום, ואז באה המשטרה, או הצבא, או משרד הביטחון, או המלמב, או משרד החוץ, ואו שחותמים על תעודות סודיות ואומרים, על הדבר הזה אי אפשר לדבר, ואז הם קובעים את התוצאה, או שהם באים ואומרים לבית משפט, במעמד צד אחד, כי אי אפשר לבוא ולשמוע מה הם אומרים, כדי להסביר, זה לא נכון, זה אולי חשש שהוא קיצוני מדי, זה לא יתממש. אנחנו בעיקר בתיקים האלה עוסקים בניחושים. אנחנו נמצאים מחוץ לחדר, בכלנו שלנו אנחנו מנסים להבין על מה מדברים בתוך החדר, ואחרי זה לטעון טענות נגד התזה שמוצגת על ידי אותו גורם רשמי, כדי לנסות לתת לבית המשפט כלים להפריך אותה או לפסוק נגדה. זה מאוד מאוד קשה, וזה כמעט אף פעם לא מצליח. או בחוקי חילום, כמו צעד. כן, אבל הדברים האלה הם בדרך כלל בקיצון, ואת צודקת שבדרך כלל הם מופעלים כלפי אוכלוסיות מסוימות שנתפסות כיותר מאיימות על הסיטואציה. אבל מספיק שיש איזה מעצר או אירוע שלא רוצים שיתפרסם, לאו דווקא מסיבות של פגיעה בחקירה, או פגיעה בתהליך. יש הרבה דוגמאות כאלה, זה לאו דווקא חייב להיות מסע ומתן לשלום, או קונפליקט שקשור בזה. הדבר הזה הוא גנרי, שבאה הרשות ואומרת, אנחנו חושבים שזה יפגע. כן? עכשיו, בדרך כלל בית משפט אין לו את הכלים, כן? אבל יותר מזה, הוא מרגיש הרבה יותר בטוח להתערב, למשל, בתחומים מקצועיים של חוות דעת רפואיות, או של מומחים להנדסה, ולא כשבא אליו מומחה ביטחוני ואומר לו, תשמע, זה איום על מדינת ישראל. אני יכול לתת לך דוגמה, למשל, על עתירת חופש מידע שאנחנו ניהלנו במשך כמה שנים עכשיו, בקשר להסכם התקציב בין משרד האוצר למשרד הביטחון, שמדבר על תשלומי הפנסיה לקצונה הבכירה, הסכם שהתחיל מזה שלא רצו לגלות אפילו אות אחת בו, והגענו לזה שב-2019 אנחנו רבים כבר על מה שיש בנספחים, על הטבלאות של כמה שמשלמים, אחרי 5 סבבים שהורידו השחרות מההסכם, אבל באה השופטת ובדיון הראשון אומרת, שופטת ותיקה ומנוסה, אני בביטחון לא מבינה, אוקיי? ממשיך כש... לא, אף אחד לא אמר שהיא צריכה להבין לא במכונאות רכב, ולא היא צריכה להבין בשפיטה וביישום העקרונות השפיטתיים. כן? כמו מה שאני מנסה להגיד, ששופטים הם לא מומחים בהרבה תחומים שהם דנים בהם, הם מומחים בקבלת החלטות, אוקיי? באיזון בין עמדות
בשיקולים של סבירות. אבל בנושאים שהם נתפסים הרי גורל חברתית, כמו למשל נושאים ביטחוניים, או בריאות העם, או יחסי חוץ, או כל מיני דברים כאלה, תחשבי עלייך אם היית צריכה לקבל את ההחלטה, זה אנושי לגמרי. יש רתיעה מהליכה למקום שהוא עומד מול, בסתירה לעמדה הממסדית. כי אם לא תאשרי פרסום, או לא תשחררי מידע, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? שהפרסום הזה לא יתפרסם, זה בעיניים, לא יתפרסם. אז לא יתפרסם היום, אולי יתפרסם מחר, אולי יתפרסם שיהיה אפשר להתיר אותו. אבל אם תפרסמי ויקרה משהו, את רוצה מלחמה על הראש שלך? את רוצה רצח בפיגוע? כבן אדם, עזבי קשר, אני נותן לך היום את כלי ההחלטה. האם את מוכן, רוב האנשים, בהתניה הבסיסית שלהם, הם שונאי סיכון. הם מעדיפים לקחת את ההחלטה שלדעתם תגרום באופן אינטואיטיבי פחות נזק. אלמלא צפה פרשת הצוללות וכל התעשייה של מכירות הנשק וכל הנגזרות שיש, הרי ישראל סוחרת בנשק ומוכרת נשק. לא אמרתי כלום. היא מוסרת, מקבלת, על פי פרסומים זרים. ישראל, אלא גורמים ישראל. מי? ישראל, וכולם הם מיטב קציני הקבע לשעבר, בעלי הפנסיות הידועות. השאלה שלי, אם אין פה, החיסיון משמש גם הסתרה והשתקה של כל מיני פרשיות כאלה ואחרות, שכדאי שלא נדע עליהן, כל מיני אינטרסים כלכליים שמשרת אליטה מסוימת. זה החשש. החשש הוא שבכסות הטיעון הביטחוני, המדיני, מתלבשים גם, ולפעמים אלה האינטרסים המובילים. אז אי אפשר להגיד שאף פעם שמדינת ישראל באה ואומרת על זה צריך להיות חיסיון, היא לא צודקת. אבל יש גם עניינים של מינון, של מה צריך להיות חסוי, ומתי צריך להיות חסוי, ולכמה זמן, ואיזה פרטים, ומה קורה אם כל הדברים האלה פורסמו כבר בחול, בפירוט יתר, ולמה רק לאזרחי מדינת ישראל לא מגיע לדעת אותם, ופערי המידע האלה, והאם זה סיכון אמיתי, והאם עצם זה שבמדינת ישראל צנזורה או בית משפט מרשים להתיר משהו לפרסום, זה נותן לו תוקף הרבה יותר של אמינות, כן? כי אם הצנזורה התירה להגיד משהו, אמירה של גורם רשמי, אפשר לסמוך על זה יותר, נכון? זה עבר איזשהו תיקוף, זה הרבה פעמים הטענה של הגורמים האלה בבית משפט. אבל נכון שבתוך המטריה הזאת של הגנה על הביטחון או יחסי חוץ או whatever, מתחבים, מצטופפים בגשם של זה, גם כאלה שנהנים מזה שלא מפרסמים, או בפרשות פליליות, כן? ואתם יכולים לעשות חיפוש, יש כמה כאלה, יש חברות ציבוריות ישראליות, שיש שאלה לגבי פרשיות ביטחוניות שהן היו מעורבות בהן, ואת לא תדעי, אלא אם כן תלכי לחפש בפרסומים בחול או בפרסומי עבר שהיו בישראל ותעשי כל מיני הצלבות, את לא תדעי, מכיוון שהמדינה טוענת בבית המשפט שפגיעה ביחסי החוץ שלה עם מדינות זרות, שיש איתם אולי קשר אסטרטגי, מונעת את הפרסום הזה, ואת לעולם לא תדעי את זה. למרות שמדובר בפרשות מאוד חמורות בחלקן, שצריכות להדיר שינה מעינינו בהיבט הזה של ככה מתבצע פיקוח של, או לא מתבצע, פיקוח של משרד הביטחון, ולמי נותנים היתרים של סחר בנשק, ומה עושה הנשק הזה שאנחנו מוכרים לכל מיני מקומות, כן? בסוף, מזה שיורים בו בנשק הזה, ועוד כל מיני דברים. אבל אומרים לי, משתיקים את הביטוי שלי. אנחנו נמשיך בעיבוד. אנחנו, תודה רבה. בכיף.